ערב טוב, כלב מאיירס, מייסד מכון ירושלים הצדק. ערב טוב. בוא נדבר על החוקיות שבהדרת נשים, קודם כל, מהי הדרת נשים ואיפה היא נמצאת בחוק? אז דבר ראשון, יש שוויון זכויות מוחלט לנשים ולגברים, החל ממגילת עצמאות, דרך חוק שיווי זכויות האישה מ-1951. הדברים ברורים, גם בפסיקה של בית המשפט, אין ספק שיש בחוק שוויון זכויות לנשים, ואסור להדיר נשים בצורה כזאת. אבל ממה שכתוב, בין מה שכתוב בספרים ליישום בפועל, לפעמים יש מרחק. ופה בדיוק אגד נכנס לתחום הבעייתי. אז מה, אז הוא מתחכם אגד עם החוק בעצם, או עם הקביעה הפסיקה של בגץ למעשה? אני חושב שהוא בהחלט מתחכם. כמובן שחופש ביטוי כולל גם חופש לא לבטא, אי אפשר להכריח את אגד לפרסם פרסומות עם בני אדם בכלל. אבל זה ברור שהם פרסמו כרזות עם גברים שמתמודדים בבחירות, וכשרצו להעלות כרזות של נשים הם לא היו מוכנים, ועכשיו הם עומדים על הרגליים האחוריות, וזה חבל, וזה מאוד מתסכל. זה מתסכל בגלל שאגד זה גוף ציבורי, זה גוף שנהנה מסובסידיה ממשלתית, מתמיכה ממשלתית. זה גוף גם שמשרת את כל הציבור בישראל. כל הציבור, ויש להם מונופול. זאת אומרת, אם נשים היו רוצות לכאורה לקום ולפגין ולהחרים את קווי אגד, אין קווים של תחבורה ציבורית חילופים. ולכן זה ממש בעייתי מה שאגד עושה. אז איך החוק בכל זאת, אם בכלל, יכול לסייע לשנות את זה, או שאין מה לעשות? זאת הסיטואציה, זה המצב, שיקולים כלכליים כנראה עולים על כל אידיאולוגיה. לצערי או שלא לצערי, כיוון שאני עורך דין, אין מה לעשות. בשביל לאכוף את החוק במקרים האלה, צריכים לקחת עורכי דין או ארגוני זכויות אזרח, לפנות לבית משפט ולסיים זכויות. אני חושב שזה חבל, אני חושב שאנשים הם הון אנושי יקר ביותר למדינה, אסור להעלים אותם מהעין הציבורי, אין להם ייצוג הולם היום בפוליטיקה, אז אני חושב שזה יופי שקבוצת נשים רצה בבחירות המקומיות בירושלים, צריכים לתת להם הזדמנות בדיוק כמו כולם, לפרסם את עצמם בדיוק כמו כולם. אני רוצה לשאול אותך, ראינו גם אישה דתייה בכתבה לפנינו שאומרת, החברה בישראל או ישראל כמדינה הולכת אחורה במקום קדימה, אתה גם רואה את המצב ככה? אני חושב שיש התקדמות שלילית, אבל אני חושב שזה מקודם על ידי אוכלוסייה מאוד קטנה בתוך הציבור בישראל. אני לא חושב שיש הרבה רצון, אפילו בחוגים דתיים, אפילו בחגים חוגים חרדים, סליחה. תראי, אם את נוסעת ברכבת התחתית בברוקלין, את תראי שם הרבה מאוד גברים חרדים שנוסעים ליד פוסטרים של ליידי גאגה, ומה לעשות. אבל את יודעת, יש קבוצה קטנה של אנשים קיצוניים שרוצים להדיר נשים בכלל מהעין הציבורי, מהמרחב הציבורי, וחבל שמדינה מתקדמת איתם ומשתפת איתם פעולה. בזה אנחנו מסכימים, כלב מאיירס, תודה רבה לך. תודה.